טוב חברים, אני יודע שאתם מתים לצפות בפרק הזה, אבל רגע לפני שתצפו בו אני רוצה להזכיר לכם שהתחלתי את החיפושים לכוכבים של סטארליום אחד עונה שנייה. אז אם את או אתה שם בבית רוצים להשתתף בעונה ויש לכם חלום ואתם רוצים שאני אגשים לכם אותו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד להירשם לערוץ יוטיוב שלי, להפעיל את הפעמון, לתת לייק לסרטון הזה ולהגיב בתגובות מה החלום שלכם. אולי את או אתה תהיו חלק מסטארליום אחד עונה שנייה. בהצלחה, צפייה מהנה. כן, שרף לי הידיים. מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסטאר ליום אחד מהיום בפרק שלנו, פרק אחד הכיפים, חיכיתי לו כל העונה, פרק נינג'ה. תראו את אור. היי בן, שמי אורי, בן 12 מפרדס חנה. בשנים שאני מתאמן וחולם להשתתף את החויות נינג'ה. שמעתי שאתה יכול לעזור לי. להגשים לי את החלום. הלוואי וזה יקרה, אורי. כך, נו, אני גנוף. טוב חברים, אז היום אני הולך להפגיש את אורי עם אחד מאמני הנינג'ה הכי חזקים בישראל. איפה אמרנו שזה? מה פרדס חנה? פרדס חנה צריך את האוטו. הרבה יותר כיף באוטו, למען האמת, הרבה יותר כיף. יכולת לרוץ את זה? קיצור חברים, אנחנו בדרך לפרדס חנה לבית של אורי, ובכל פרק מגיע מישהו להכין אותו לאודישן. היום אני המישהו הזה, כי אני, אתם יודעים, אני גם סוג של נינג'ה. אתה לא חבר, אז עכשיו אין לי את אפקט הלחץ, כשהוא לא יסכים, כי הוא חייב להסכים, הוא המאמן שלי. אח שלי, אני קופץ אליך עם ילד בשם אורי שהחלום שלו זה להיות נינג'ה, וארגנתי לו כמעט כרטיס כניסה לנינג'ה ישראל. אני צריך רק שמישהו יבחן אותו, מישהו שמבין עניין. מדהים, בטח. היום, סגור. אז אני עכשיו בדרך אליו, אני מסיים את האימון איתו ואני קופץ אליך, שתבחן אותו. סגור, אני מתארגן ואני אקבל את זה. תכין לו מסלול טוב, אה? ברור, לא רציתי להגליים. יאללה, אח שלי. מרגיש בוס. טוב, חברים, הגענו לבית של אורי. זה השעה, זה... אמור פתוח, נכנס פשוט. נפתיע אותו. מה נשמע? הכל בסדר? אתה נינג'ה? אני אורי כפיר, בן 12 מפרדס חנה. החלום שלי הוא להיות באולימפיאדה וגם לנתח ולהיות אלוף העולם ואלוף הארץ. לא סתם באתי לכאן היום, אוקיי? אני הגעתי כדי להכין אותך לקראת אודישן שיש לך היום אצל מישהו מאוד מאוד בכיר מתחום הנינג'ה, שאתה תכף תדע מי זה. בגיל 11 בעיקרון, אבל בגיל מאוד צעיר התחלתי לעשות הרבה דברים. אבל באמת, לפני שתהיה מופתע, אני רוצה שנגיע לאודישן הכי מוכנים, ואני בתור אחד שכבר השתתף בנינג'ה, ישראל כבר פעמיים, וככה הייתי בחצי שנה של אימונים, אני רוצה לראות קודם כל מה הבסיס שלך, בוא תראה לי כאילו מה הרמה שלך, ומשם נתקדם. טוב חברים, החלטנו שהאימון הכי טוב לאורי הוא לשים אותו במצב של לחץ. אני הולך להתחרות בו, אנחנו הולכים לעשות תחרות דו-קרב. אנחנו מתחילים מסווינג בר ראשון לסווינג בר שני, חוזרים לסווינג בר הראשון, עוברים אל החבל, אל הטבעות, מהטבעות, אנחנו עוברים, איך קוראים לזה? טטריס, ועד הסוף. אני אעשה ראשון להציב לך כביכול אתגר של זמן, ובהנחה ואני לא אצליח, אז עד המקום שאליו הגעתי. לא יודע שאני איך לנצח אותו. שמעתי אותך! תגיד לה שזה לא טריוויאלי מה שקרה פה. כמה זמן? יותר מדי, 35. אוקיי, אתה אומר שאתה עושה בפחות? כן. בוא נראה. אני אומר שלא, אין סיכוי, זה אחד הזמנים הטובים, אני בשוק מעצמי. כדי להצליח במשהו, אתה צריך לרצות אותו מאוד. אני מאוד מתאמץ בשביל להיות טוב, ואני מאוד מתאמץ בשביל להוכיח את זה. 3, 2, 1, צאט! קדימה, קדימה, קדימה. הוא בזמן מעולה, אפשר לראות שהסווינגים שלו נכונים, המעברים שלו נכונים. הזמן שלך מעולה, אתה עוד לא ב-10 שניות. תרכז פה במעברי הטטריס. מעולה, מעולה, 12. כל הכבוד. תמשיך, כל הזמן נפלת עם תפילה. 22, 23, 24, 26. יש לנו מנצח, אורי כפיר מפרדס חנה, עובר לשלב הבא. אני עכשיו בנבחרת שמה, ואתה טועה לפחות הארי. אפשר לומר שאני מאוד חזק. רגע, יש לך גם קריא טיפוס פה, לא? כן, זה בתוך הבית. אתה לא יכול לראות? פה, פה. וואו! יואו! רק עם האצבעות, מטורף. כל הכבוד, אחי. אני חושב שאתה מוכן.
יס. אני חושב שאני יכול לנצח בנינג'ה ישראל. הגענו למקום שרציתי להביא אותך אליו. אתה מזהה? בסדר. אתה מזהה אותו? כן, נתן לי לו. נכון. הוא הבוחן שלך להיום, תקשיר, עבדנו עכשיו אצלו בבית. יש לו מתחם נינג'ה בבית. וואלה. יש לבחור מתחם נינג'ה בבית. יודע מה הוא עושה. יודע מה הוא עושה, גם ניצח אותי. נשבע לך, אמיתי, הסקי הכי טוב שלי, ניצח אותי באיזה מכשול שעשינו. 12. 12? כן. יאללה, נתחיל? יאללה. אנחנו נתחיל פה. הסולמות האלה יעבו לנו משהו כמו דלתות. ואני עובר רגליים איפה שאתה רוצה. העיקר חשוב לי האחיזה, אתה כבר מכיר אותה בטח כמו הדלתות, אתה יכול ככה, אתה יכול ככה. מהמתח אני ממשיך, מתח, מאחזים. יכול לעלות פה למתח הצהוב ברגע שנהיה לי קצת קשה. הגעתי למתח הצהוב, אני ממשיך, מתקדם על המתח הצהוב ומנסה לרדת אל המתח הוורוד. אני עולה על הקורה המתנדנדת, שים לב רק לטכניקה כי זה חשוב. מתנדנדת לשני הצדדים, אני רוצה לעלות קצת כמו הליכת פינגווין אל המזרן הכתום. ניטורים. עולים למעלה וחוזרים לעמידה. ירדתי למטה, אני תופס את זה באחיזה הפוכה ומנסה להרים את הרגליים ולעבור. סיימת? קפצית אל הטרפז הירוק. סטופ. יש לך בשביל הדבר הזה דקה 50 על השעון. אני נותן לך ככה משהו שהוא רציני, שיהיה לך בהצלחה. מה אתה אומר, מצליח? אני רואה... יש פוטנציאל, יש פוטנציאל. גם ראיתי אותו קצת זז. אני רוצה גם אחרי זה לעשות. יאללה. אורי כפיר, מפרדס חנה, בן 12. מסלול, בחינה, 3, 2, 1, גו! יפה מאוד, עובר על הסולם השוודי. איך מרשתי. בדיוק. כדורים קטנים, בינוניים, כדורים גדולים. יפה מאוד. מתח מסתובב בזהירות. זהירות במתח, מעולה. קדימה, עלו! הופה. עולה למעלה. אין המקפיצה. 1, 2, תפנו. יש. 1, פתל 45 מיות. יופי, יופי, לא למהר. קדימה, אתה חזק, מעולה. תנשום, תנשום, תנשום. חייל, לא נסתובב פה. תנשום, תנשום. יש. קדימה. יש! עשית את זה בדקה. ועשר שניות. אני לא מאמין. אתה קולט? איזה תותח. איזה מלך. אלוף. אלוף. אתה רוצה לשבור את הדקה בעשר שניות? תראה מה אנחנו נעשה דיל. אני עכשיו עושה את זה. הופה. סבבה? ואם אני עושה פחות ממך, אתה צריך לעשות פחות ממני. בנזיני, על המסלול של הג'ימנספית, מוכנים? 3, 2, 1, גו! על הסולם השוודי. רק על האנכיים. מתח. כדורים. יפה מאוד. עובר למתח. עולה. מנקי. למעלה. יפה מאוד. מתח מסתובב, תופס, מעולה. עובר לקורה, לא למהר. איזה יופי. קפיצה למעלה, חזרה, קפיצה למזרן. טבעות. אורי, נראה לי שיש לך פה פייט רציני. ממשיך אל הטבעות. ו... יס! 55 שניות על השעון, חברים. מוכן? תקשיב. אתה הולך על זה עכשיו, אתה מנצח את זיני, לך רגוע, אל תמהר, אל תמהר. אם אתה רואה שיש לך את זה, לך, תנועות גדולות, נשימה. 3, 2, 1, באזר! מעולה, מעולה, אתה נראה טוב. יופי, אורי, לא למהר. יופי, חיה. לא למהר. חיה. יש לך, יש לך. תמשיך, תמשיך, תמשיך. רגוע פה, תיזהר. רגוע. חזק לפרוט? יס. עברת? טוב! אל הטרמפולינה, 1, למעלה, ו-1, השווה אליך זיני בקפיצות. להמשיך, להמשיך, להמשיך. יס, הלאה, הלאה, פוס. חבר'ה, מדהים, מדהים, מדהים. כל הכבוד. לדעתי, אתה בסוף נותן את ההחלטה, אבל הוא מוכן לנינג'ה. תשמע, הוא עשה פה דברים שאנחנו מתאמנים עליהם המון זמן. מאוד מאוד רציני. רואים את האש בעיניים, וזה סופר חשוב. אתה עובד מאוד מאוד יפה, אתה מאוד תנועתי, אתה עובד כמו קוף. ככה צריך להיות. זה נקרא נינג'ה אמיתי. גם ניצח אותך, שזה הראה לי שיש בו את הרוח הזאת. אני רוצה להעניק לך, בבקשה, את התעודה הזאת, שהגשים את חלומו והפך להיות נינג'ה ליום אחד. אני מאחל לך לקחת את המתנה שקיבלת היום, גם עם מתן וגם עם מיני. להמשיך לעבוד קשה, כי אין לי ספק שאתה תהיה כוכב ענק. איזה, אח שלי. אני אומר, האימון נגמר, אתם אומרים תודה על האימון, האימון נגמר. תודה על האימון. טוב חברים, אז זה היה אורי כפיר שהפך לנינג'ה ליום אחד. תודה רבה שאתם צופים בכל הפרקים, זה באמת מרגש אותנו. ואנחנו נתראה בפרק הבא שתסתרים יום אחד.